כן, אז לרגל יום הולדתו ה-80, ליאור ייני הפך קצת ויראלי עם פוסט של חוקר המוזיקה דודי פטימר שציין את העובדה שייני ממעט להופיע וחבל. הוא פנה גם לאנשים, אתם רואים, להזכיר את זה שיש לו את חגיגות ה-80, אבל הוא די נשכח. ואנחנו ביקשנו לדרוש בעצמנו מה שלומו של ליאור ייני. שלום ליאור. שלום, שלום. ומזל טוב כמובן. מה? מזל טוב. מזל טוב. כן? תודה רבה. איך זה להיות בן 80? אני לא מאמין שאני בן 80. כן, אבל עדיין צעיר, צלול, מתפקד. כן, קצת הזיכרון נפגם אצלי, ופה ושם אני לא תמיד מגיע לגבהים שהייתי מגיע בלי בעיות, אני לפעמים משתעל, אבל אני מופיע. ברגע שאני מופיע, אז אני כאילו נעשה צעיר ב-20 שנה. כן, אז ספר על ההופעה האחרונה שלך למשל, איפה, מתי ואיך היה? תראה, אני לפני...